מה אנחנו בוחרים? אנחנו בוחרים בך, ריבונו של עולם. אנחנו בוחרים, איך אומר דוד המלך? דרך אמונה בחרתי, ועל אל בצע. אתם יודעים מה זה? אני בחרתי בדרך אמונה, ועל אל בצע. לא דרך של בצע, בצע כסף, או בצע, דרך של גניבה. כן, אורחות כל בוצע, בצע את נפש בעליו ייקח. מה זה בצע? זה גניבה. לא בחרתי בדרך של גניבה. מה אני עושה? גונב דעת עליון. משקר את עצמי. לא! דרך אמונה. אני הולך בדרך אמונה. כי כל מצוותיך אמונה. תכלס, רבותיי, כל מעמד ליל הסדר, כל מעמד קריק שאנחנו לומדים את עשרת המכות, הכל, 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 זה להביא את האדם לאמונה שלמה בבורא יתברך. למה השם יקם במצרים 10 מכות, יוכל חסל אותם מכה אחת, הוא צריך להתדיין עם פרעו, שלח אותם, אל תשלח אותם. זה כדי ללמד אותנו אמונה, לראות שהשם שולט בדם, בצפרדע ובכינים, שולט במים, שולט ביצורים הקטנים, שאפילו המצרים אמרו אצבע אלוהימי, כי אם לא שולט, כי שוב לא שולט פחות מכעד השעה. כן על זה, דרך אחד מכת בכורות, להראות שליטה בחיי האדם. גם החיים שלך ביד של השם. אם השם לא רוצה שאדם יקום מחר בבוקר, הוא פשוט לא יקום מחר בבוקר בר מינן. ואתה צריך להגיד בבוקר, מודה אני לפניך, אתה יודע שכשהחזיך את הנשמה, הלכת לישון, אתה מפקיד את הנשמה בידו, בהפקד בידך, וכידוכי בדית אותי אדוני אל אמת. ואתה מברך בבוקר, השם מחזיר נשמות לפגרים מתים. כן, אח שלי, היית מת. כל מה שיש לנו זהו. ובלעדיו אין כלום. אז מה נשאר לנו, תגידו לי אתם? אתם יודעים מה נשאר לנו? להרים עיניים למעלה ולהגיד לו, ריבונו של עולם, אין לנו מלך אלא אתה. אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. אם אתה לא תושיענו, מי יושיענו? כשאדם משליך את עצמו, את כל הכל כולו לידיים של השם, ואומר לו, ריבונו של עולם, דע לך, אם אתה לא עוזר לי, אני מת. או, אתה סומך עליי, אני חייב לעזור לך. תעזור לי, כן, אתה יודע, יש עוד כמה שעוזרים לי בדרך, אם אתה יכול, גם אתה. סתדר איתם, אני הלכתי. אני לא פה. אין אף אחד. אמונה מוחלטת, אבסולוטית, שאין עוד מלבדו. זו ההצלחה שלנו. אנחנו מסוגלים ואנחנו יכולים.